שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולם יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. בפרשה שלנו, פרשת מצורע, בפרק י' פסוק רמד ד', אנחנו קוראים, התורה אומרת לנו שמתי שנבוא לארץ, כי תבוא אל הארץ, כתוב ונתתי, לא זוכר את המילים של הפסוק, אין לפני מכילה את החומש, נגע בבתיכם, יהיה נגעים בבתים. המושג הזה שיש לאדם קטם בבית, יש לו נגע בבית, ואז הכהן מגיע לראות בדיוק אם צריכים לפרק את הבית, לא צריכים לפרק את הבית. מבשר את התורה, אתם שומעים את המילה שלי, את מה שאני אומר, מבשר את התורה שזה יהיה מתי שנגיע, מתי שיכנסו לארץ ישראל. ככה אומרת התורה. שואל רבן האור החיים הקדוש, וכי בשורה זה? מה זה, שמחה שיש נגעים בבתים? מה הבשורה? כי תבוא אל הארץ, הקדוש ברוך הוא מבשר בשורה. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבן האור החיים הקדוש, זכותו תגן על כל ישראל, אמן, שחכמינו זרבך אומרים, שכתוב שהכנענים שמעו שעם ישראל הולך לקבל את ארץ ישראל, הם לקחו את כל הכסף של עם ישראל, שלהם, והחביאו את זה בקירות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עם ישראל הגיע לארץ ישראל, נתן הקדוש ברוך הוא נגעים בבתים, ואז הכהן אמר, הבית המת, צריכים לפרק אותו, שפרקו את הקירות, ראו שיש שם את המטמון. אז בעצם זה בשורה, כי עם ישראל קיבל עכשיו את הכסף של הכנענים. ככה מסבירים חכמנו זיכרונם לברכה. אומר רבנו האור החיים הקדוש עוד פירוש. כתוב בחכמינו זיכרונם לברכה שהקדוש ברוך הוא מעניש בן אדם חס ושלום. קודם כל הוא מעניש את הבית שלו, אחר כך את הבגדים שלו. אם האדם לא מתעורר בתשובה, אז הוא עצמו נענש. אומר רבנו האור החיים הקדוש, מתי כל זה? דווקא בארץ ישראל. בארץ ישראל, כשאדם עושה עבירה, כשנכנסו לארץ, מאותו זמן בא הקדוש ברוך הוא, ואם חס ושלום יהודי עושה עבירה, קודם כל נפגע לו הבית, אם לא אז הבגדים, אם לא אז הוא בעצמו. אבל כשהם היו במדבר, ישר נפגע הבן אדם. וזה אומר רבנו האור החיים הקדוש, זה הבשורה שהקדוש ברוך הוא מבשר לעם ישראל. שלא ישר האדם ייפגע. אלא אם יעשה עבירה ברחמי הקדוש ברוך הוא, קודם כל ייפגע לו הבית, שיתעורר בתשובה, תראה מה יש לך בבית. אם הוא לא מתעורר, אז הבגדים. אם הוא לא מתעורר, חס ושלום, אז הוא עצמו, חס ושלום, נענש. ולכן זה בשורה הניגי בתים האלה. שהקדוש ברוך הוא פוגע בבית, ולא חס ושלום בבן אדם. השם מזכה אותנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לחזור בתשובה ולעשות רצונו, ולעובדו בלבב שלם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.